כן, האברך הזה שאל על השחיטה. כן. איך יכול להיות שכל קהל ישראל אוכלים בשר, וכבוד הרב אומר שזה לא קשה? איך יכול להיות שבמונסי היה בן אדם שמכר לכם בשר במשך עשרות שנים, ואכלתם נבלס וטרייפס ושאוכל של גויים, ואכלו אדמו"רים ורבנים וראשי ישיבות ובחורי ישיבות והכל, ואיך אכלו בלוס אנג'לס אותו דבר וגילו אחרי עשרות שנים, ואיך בגרמניה גילו ששם גם כן עשרות שנים מכרו להם בשר של גויים והכל? ככה זה עובד. אז מה אנחנו נעשה? לא אוכלים. כבוד הרב לא אוכל? אני אוכל משחיטה מיוחדת פרטית שמתוך 100 בקר יוצא לי אחד או שניים. לנו אין לנו הכסף על זה. אל תאכל, כמו שאני לא אכלתי, 7 חודש לא אכלתי, כי לא היה, אכלתי דגים. יש הרבה דגים באוקיינוס, והם שוחים עד לשולחן של כל יהודי. יש הרבה רבנים. אז מה אם יש רבנים? אבל הבאתי לך עובדה. הם אומרים שזה קשה. אבל הם אמרו גם על זה שהאכיל אתכם נבלות, הם גם אמרו שאפשר לסמוך עליו. מעשה כזה היה, אני יודע, היה לפני כמה דורות. מה זה משנה? אבל החתם סופר בעצמו אמר שיצר הרע היום לא צריך להחתיק כל יהודי, הוא לוקח את השוחטים וגומר על כולם. לפני מאות שנים היה כזה, אני אומר לך, במונסי לא מזמן. אבל לפני כמה מאות שנים היה כזה, וכל הרבנים לא, אני מדבר פה לפני ברור. אז תקשיב, איך רבנים אמרו לאנשים לעשות חיסון ושולחים אותם למות? איך רבנים אומרים? נו תגיד לי, תגיד לי. מי אומר שזה אמת? לא אמת, תיקח עוד גם את שלי, קח. אני לא לקחתי. למה לא לקחת? אתה לא שומע לרבנים? אמרת רבנים, שכחת? שום רב לא אמר לי לקחת. אלא אמר לך, בסדר. בכל מקרה תדע לך, אם אתה רוצה לאכול נבלס וטרייפס, תאכל באיזה הכשר שאתה רוצה. תדע שזה מה שאתה אוכל. למה? בשחיטה תעשייתית אי אפשר לעולם, לעולם, להוציא כשר, כשר אפילו. למה? יש מהירות של הליין, יש את הבעל המקום המשחטה, יש את היבואן, יש את בעל הסחורה, צריך לספק אוכל, חייב כל יום להיות מיליונים עופות, אם לא יהיה הסופר לא יקנה ממך, אתה חייב להביא כל יום. איך אתה יכול להתחייב שכל יום? איך אתה יכול להתחייב? זה גזרה שלא כל הציבור. אדוני, תגיד מה שאתה רוצה, את האוכל נבלס וטרייפס. לא עליי, זה על הרב. על כולם, על כולם. תודה רבה לכם שהייתם. תודה, תודה, תודה.